על הניסים ועל הפורקות ועל הגבולות ועל התשובות ועל המלחמות שעושים עריפנו מים הומים בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקות ועל הגבולות מים הורים בזמן הזה. ועל המיסים ועל הפורקות ועל הגבולות ועל התשובות ועל המלחמות שעושים עריפנו מים הורים בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקות ועל הגבולות. לא, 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 קניתם לי טאבלט ואני לא... אין לי מה לעשות עם טאבלט. אפל, לא פחות ולא יותר, איזה סטייליסטים. מה זה? זה גם מה שכל העולם אמר בהתחלה. אני רק אתמול רציתי להגיד לכם שאני אין לי קשר איתכם ואני לא קיבלתי הודעות מאף אחד ולא קיבלתי מזל טוב מאף אחד. ועל התשובות ועל המלחמות שעושים עריפנו מים הורים בזמן הזה. בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. הורים בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקות ועל הגבולות ועל התשובות ועל המלחמות שעושים עריפנו מים הורים בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקות ועל הגבולות ועל התשובות אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ועל התשובות ועל המלחמות שעושים עריפנו מים הורים בזמן הזה. ועל הניסים ועל הפורקות ועל הגבולות ועל התשובות ועל המלחמות שעושים עריפנו מים הורים בזמן הזה.